שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של האם אלוהים הוא חכם. הדתיים כמובן מעדיפים לומר שאלוהים חכם. למה מעדיפים לומר שאלוהים חכם? כי הם מאמינים במישהו ורצוי מאוד שהוא יהיה חכם. הרי הם מתביישים לומר שהם משוגעים. למה מתביישים לומר שהם משוגעים? כי הם בעצם מאמינים במישהו שהוא לא חכם. אז לא רק שהוא לא נמצא, אלא הוא גם כן לא חכם, והם גם מאמינים בו נגד השכל, וגם בנוסף לזה הוא לא חכם, אז זה בכלל חבורת משוגעים, כי הם הולכים אחרי משוגע, לכן מאוד מעדיפים לומר שהוא חכם. בנוסף לכל זה, אחד האינטרסים של הדתיים לומר שאלוהים חכם, כי מכך בעצם הם מגלגלים את סיפור התורה. אם אלוהים הוא כל כך חכם, אז הוא עושה את מעשיו למען תכלית כלשהי, ואם הוא עושה את מעשיו למען תכלית כלשהי, שגם זה כמובן החישובים הלוגיים האלה לא נכונים, אבל אם הוא עושה את מעשיו למען תכלית, אז יש לנו הוראות עצרן, ואז יש לנו את התורה, וכל שם הסיפורים והשקרים. השאלה נשאלת היא, האם באמת אלוהים חכם? אז בא הרב ואומר, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת האם אלוהים חכם? תראה איזה חוכמה יש לך. אתה חכם? עכשיו, כולם אומרים, כן, כן, אני חכם. אז הרב אומר, רגע, במי נתן לך את השכל שלך להיות חכם? אז אתה אומר לו, לא יודע, זה מעצמו. אומר לך, מה זאת אומרת מעצמו? מישהו נתן לך את השכל שלך להיות חכם, כן? אז מי שנתן לך את השכל שלך להיות חכם, בוודאי שהוא חכם כמוך. לפחות חכם כמוך. ואם מישהו נתן את השכל לכל המדענים בעולם, אז הוא אמור להיות חכם יותר מכל המדענים בעולם. ועוד ממשיך הרב ואומר, ותראה איזה בריאה חכמה יש לנו. מה? אתה מסוגל לברוא דבר כזה וכזה? הרי כל המדענים הרי לא מסוגלים לברוא. תראה איזה בריאה חכמה מתוחכמת יש לנו. האם היא כל כך חכמה ומתוחכמת? אז בוודאי שאלוהים הוא חכם שבחכמים. וכמובן שהטיעון הזה הוא עוד פעם טיעון טיפשי. ועד רבה, הטיעון הזה הוא הוכחה שאלוהים טיפש. מה זאת אומרת הטיעון הזה? הטיעון הזה הוא הוכחה שאלוהים טיפש. מה זאת אומרת? אז נסביר בעצם למה הטיעון הזה הוא לא נכון, ואז בעצם נבין איך זה שהטיעון הזה לא נכון זה בכלל הוכחה שאלוהים טיפש. התשובה היא מאוד פשוטה. מה עושה הרב הנוכל? אומר לך, תסתכל. אתה חכם? אז כל אחד אומר, כן, אני חכם. אז הוא אומר, ומי נתן לך את השכל? המדענים חכמים? כן, ואז מי נתן להם את השכל? ויש פה כמה דברים שצריך להסתכל עליהם. דבר ראשון, מי מגדיר מה זה חכם? אולי הבעלי חיים הרבה יותר חכמים מאיתנו. מי מגדיר מה זה חכם? האם יכולת ייצור היא מביאה חוכמה? אני אקח לדוגמה את מחלת הסרטן. נגיד שיש תא סרטני בגוף. אבל תא זה מתפשט על כל שאר התאים והורג אותם. האם זה אומר שהוא חכם? אז זה אומר שיש לו יכולת מסוימת, אבל האם זה מביא על חוכמה? מה שאני בעצם בא לומר, שהשאלה הנשאלת היא קודם כל, מה זה נקרא חכם? כי האם יכולת הייצור, למה דרך אגב הבאתי את הקשר למחלת הסרטן? כי אפשר להגיד, אתה הסרטני זה הוא חכם, כי יש לו יכולת ייצור. אבל האם הוא חכם, או שבסך הכל שאר התאים הם דפוקים, לדוגמה? או שאולי הוא טיפש, שהוא לא מצליח לשמור על הכוח שלו בתוכו, ולכן הוא צריך עוד כוח, או כל מיני לוגיקות. מה שאני בעצם בא לומר זה, שדבר ראשון צריך לנסות להבין, מה בכלל ההגדרה של חוכמה? מי מגדיר מה זה חכם? מי החליט מה זה חכם? אולי המשוגע שנראה לך משוגע, הוא בכלל החכם, וכל השאר האנשים הם בכלל משוגעים. זה דבר ראשון. זאת אומרת, דבר ראשון, צריך להגדיר מה זה חכם, עד שאתה מחליט אם אלוהים חכם או לא חכם, תגדיר מה זה חכם. והדבר השני שצריך לנסות לשים לב אליו, זה למעשה הנוכלות של אותו רב. כי מה אותו רב עושה? הוא אומר לך, תסתכל, הנה, אתה רואה, זה וזה וזה הם אנשים חכמים, נכון? מי נתן להם את השכל? אלוהים! או, איזה רב חכם גדול יש לנו. אבל למה הרב הזה הוא שקרן וטיפש? כי מה הוא לא אומר? באותה מידה בדיוק, שהוא מסתכל על אותם אנשים חכמים ואומר, ומי נתן להם את השכל? באותה מידה בדיוק, אתה יכול להסתכל על אנשים משוגעים, בוא נלך לבית המשוגעים הקרוב. האם הוא חכם? לא. האם הוא חכם? לא. האם הוא חכם? לא. ומי נתן להם את השיגעון? אלוהים. מסקנה שמי שנתן להם את השיגעון הוא משוגע יותר מהם. זה אומר שאלוהים משוגע. מבחינה סטטיסטית, מה יש יותר בעולם? חוכמה או שיגעון? שיגעון. יש קומץ של בני אדם שנניח שבני האדם חוכמה זה כפשוטו. אף על פי כן, כמה בני אדם חכמים יש בעולם? קמצוץ מאוד קטן. כמה משוגעים יש בעולם? המון. כמה חיות יש בעולם, פחות חכמות המון, כמה צמחים ודומם יש בעולם, שבכלל אין להם חוכמה, עוד יותר המון. מה זה אומר? שרוב העולם שלנו, האם הוא חכם או לא חכם, רוב העולם שלנו לא חכם. מה זה בעצם אומר?
שמי נתן לאותם משוגעים את השיגעון? אלוהים, מה זה אומר? שאלוהים הוא משוגע? מה שאני בעצם בא לומר, תסתכלו איך הרב נוחל. הוא מסתכל על בן אדם חכם, אומר, רגע, ומי ברא את השכל המדען הזה? ההוא שברא את השכל הוא לא יהיה מדען, הוא לא יהיה חכם לפחות כמו המדען. הרי הרב הזה הוא נוחל, וגם טיפש. למה הוא גם נוחל וגם טיפש? כי תסתכל טיפה, שמאלה. יש גם אנשים שהם לא מדענים, ומי נתן להם את הטמטום שלהם? אותו אלוהים המטומטם. מה שאני בעצם בא לומר, שעל כל דבר שמוכיחים משהו, תמיד אפשר להוכיח את ההפך, כי בעולם שלנו יש גם חוכמה וגם טמטום. לומר שאלוהים חכם, זה בעצם טמטום שנובע מכך, שאתה מסתכל רק על חצי הכוס, אתה אומר, לא, יש בעולם שלנו חוכמה, מי ברא את החוכמה? אלוהים, כן, מי ברא את הטמטום? גם כן אלוהים, אז אלוהים הוא גם מטומטם. הדבר נוסף שצריך להבין, עוד דבר שצריך להבין, אחד מהשיגונות של הדתיים, הם לא מקובל עליהם להתפלל לאלוהים משוגע. הם אומרים, לא, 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 אלוהים שלנו הוא לא משוגע. הוא חכם בתכלית החוכמה. אבל אני רוצה לשאול את הדתיים. נניח לדוגמה, נסכים שאלוהים שלכם הוא חכם, אבל נניח שאלוהים הזה שהוא חכם הוא גם כן משוגע, יש לו איזו הפרעה נפשית. האם הייתם מרגישים את אותה תחושת כבוד להתפלל אליו? לבקש ממנו בקשות? לא, למה? כי אתם רואים, הוא נכון שהוא אלוהים, אבל יש לו גם איזה הפרעות נפשיות. האלוהים הזה הוא לא כל כך חכם כמו שנדמה לנו. הוא לא חכם בשלמות. עכשיו השאלה נשאלת היא, ולכן הדתיים מה אומרים? אומרים, לא, הוא חכם בשלמות, הוא חכם מוחלט, הוא חכם אמיתי, הוא חכם אינסופי, וכו' וכו', כל השקרים והסיפורים. אבל עכשיו השאלה נשאלת היא, אם אלוהים הוא רק חכם, אז איך בדיוק יש בעולם טיפשות? אחרי כל מה שקיים בעולם, זה חלק מאלוהים. אלוהים ברא את זה. אבל אם בתוך אלוהים אין טמטום ואין שיגעון, אז איך זה שבתוך העולם שלנו יש טמטום ושיגעון? כדי שיהיה טמטום ושיגעון, לשם כך צריך שיהיה בתוך אלוהים את הפוטנציאל לברוא את הטמטום ואת השיגעון. מה שזה בעצם אומר, שבתוך אלוהים עצמו יש פוטנציאל של טמטום ושיגעון, ורוע, ושנאה, וכעס, ועצבים, ומחלות נפש, ותסכולים, וסיבוכים. מה שאני בעצם בא לומר, שאלוהים, מצד האמת, אם נניח ששאלוהים, בעצם הוא נמצא לפני הגדרת החוכמה והטיפשות, לפני הגדרת הטוב והרע. לומר שאלוהים חכם זה בעצם דבר טיפשי. למה זה דבר טיפשי? כי אצל אלוהים לא שיהיה חכם ולא שיהיה טיפש. אלוהים הוא משהו אחר, שכל אחר, הבנה אחרת. הוא חכם בדיוק כמו שהוא טיפש, הוא טיפש בדיוק כמו שהוא חכם. בעולם שלנו יש גם חוכמה וגם טיפשות, גם טוב וגם רע, גם ככה וגם ככה. מה זה אלוהים? אלוהים זה החיבור של כל הדברים, כי הוא מהווה אותם, הוא יצר אותם, הוא היה לפניהם. לפני ההיפרדות של השיגעון והשכל, אלוהים היה לפניהם, לפני החוכמה והטיפשות בא לפניהם. מה זה אומר? שאלוהים הוא חכם או טיפש? זה אומר שאלוהים הוא טיפש. לא, זה אומר שאלוהים הוא חכם. לא, הוא לא טיפש ולא חכם, הוא משהו אחר. ככה שלהגיד שאלוהים חכם, זה נכון בדיוק כמו לומר שאלוהים טיפש בתכלית הטיפשות. אבל עכשיו הדתיים אומרים, רגע, אבל לא מתאים לנו מה. אנחנו מתפללים לאלוהים שהוא טיפש, שהוא טיפש בשיא הטיפשות, כן. מה לעשות, אלוהים הוא גם ממש ממש חכם וגם ממש ממש טיפש. אצלו בכלל אין הגדרה של חכם וטיפש, זה משהו אחר בכלל, תגידו שאתם לא מבינים אותו. עכשיו, שכל, עכשיו מה יגיד הרב? הרי הרב הוא תמיד נוחל, הוא תמיד ינסה איכשהו להצדיק את עצמו, יגיד לך, רגע, אז אם השכל שלו כל כך מתוחכם, שאצלו אין הבדל בין חוכמה לבין טיפשות, אז הוא עוד יותר חכם. אבל זה כמובן רק רב נוחל אומר כזה דבר, כי בדיוק באותה מידה אפשר לומר הפוך. אם אצל אלוהים אין הבדל בין חוכמה לטיפשות, אז הוא כל כך טיפש. בקיצור, מי החליט שכאשר אין הבדל בין חוכמה לטיפשות שזה חכם? אולי כאשר אין הבדל בין חוכמה לטיפשות זה טיפש. מי החליט? לכן, לומר אלוהים שהוא חכם או טיפש זה כמובן ויכוח סרק, כי בעולם שלנו יש גם תהליכים חכמים, שנראים חכמים, גם תהליכים טיפשיים וכו' וכו'. אני אסביר עוד טיפה. מה גורם לתהליך להיראות חכם? התשובה, הטיפשות של האדם. ככל שהאדם יותר חכם, כך הוא פחות מתלהב. כך הדברים נראים לו יותר פשוטים. וכאשר הם נראים לו יותר פשוטים, עד כדי כך שהם יכולים בכלל להיראות לו טיפשיים. מה שאני בעצם בא לומר, כאשר האדם מתלהב מאיזה דבר שנראה לו מאוד חכם, זה לא בגלל שדבר הזה הוא כל כך חכם. זה בגלל שאדם כל כך טיפש, שהוא לא מבין את מה שקורה. אז זה נראה לו מתוחכם. אבל אם היה לאדם שכל גדול, לא נראה, זה לא מתוחכם, זה דבר פשוט בכלל, אין פה איזה שום חוכמה, זה דבר מאוד, מאוד פשוט. ככה שגם מה שנראה לאדם כדבר חכם, לא בהכרח שזה חכם.
ומצד שני זה גם יכול להיות הפוך, יכול להיות שהאדם רואה איזה דבר טיפשי, והוא אומר, לא, הדבר הזה טיפשי, זה לא ברור בכלל. מי אמר טיפשי? זה שאתה חושב משהו שהוא טיפשי, זה לא אומר שזה טיפשי, זה אומר שאתה אולי טיפשי, שאתה לא מבין את החוכמה של הדבר. בקיצור, בסיכומו של דבר, המחשבה שאומר השלוים חרן היא מחשבה טיפשית, בפרט המעשה המרמה שאומר, תסתכל, הנה זה וזה וזה הם חכמים, אם ברם את השכל אלוהים, אז הוא עוד יותר חכם, זה טמטום, כי באותה מידה יש גם טמטום בעולם. והטמטום של הרב שאמר את זה, הוא בעצם הוכחה שאלוהים הוא גם טיפש. למה? כי בעולם יש גם טיפשות. ומאחר שיש בעולם גם טיפשות, זאת אומרת שאלוהים הוא גם טיפש וגם חכם. אבל מה יש יותר בעולם? טיפשות או חוכמה? תשובה, אף אחד לא יודע. למה אף אחד לא יודע? כי אי אפשר להגדיר, מה זה טיפשות, ואי אפשר להגדיר מה זה חוכמה. בסיכומו של דבר, שלא יעבדו עליכם, אין אצל אלוהים האמיתי חוכמה או טיפשות, ואם יש, אז הוא אומר שהוא לא אלוהים האמיתי, אז שלא יעבדו עליכם, תודה.